פה אנחנו בתערוכה מכוניות ברומניה. תראי איזה דגמים יש. באנו עם חברים לראות את המכוניות. אולי חבר'ה יקנו כמה מכוניות, לא יודע איך נביא את זה לארץ. תאמין לי, משהו. יש לא אחד, לא שתיים, לא 10, מאות מכוניות אנטיקות. מאות מכוניות. תראו את הגודל המפעל. תראו את גודל המפעל זה. הוא גם מביא לפה אנשים. זה שייך סעודי יבוא יכין את הכל מכה אחת. לא נגמר. מאות מכוניות. מה זה? לא יאומן כי יסופר. איזה מקום זה. אני חושב יש כמה מאות מכוניות. מאות. מ-1900 הלאה. כולם נראו חדשים. תעשה סרט ותשלח בקבוצה. תראו. יאללה, חבל עומדת שגם אלה סוללה אל תדאג. תראה. הכל מבריק, נקי, חדש. מה אני אספר לכם? אני לא יודע מאיפה להתחיל. מה זה אין סוף? מה שאתם רואים זה אחוז קטן מה שאני מראה לכם. תראו מה זה. אני חושב עד שאני אסיים זה ייקח 10 דקות, אבל אני לא יכול לצלם 10 דקות. אין, זה אני חושב תערוכה יחידי בעולם שיש מבחר עשיר של מכוניות כאלה. אין דבר כזה בעולם. כל מכונית, אני חושב, ערך שלהם זה מיליוני דולרים, אני חושב, כמה מהם. דוד, יש בעולם גודל כזה, כמות מכוניות? אני באמריקה ראיתי, אבל לא ככה. איך הגיע כל זה לרומניה? כל הכבוד מי זה של אחד מיליארדר רומני, הוא אסף את כל המכוניות. מאיפה השיג אותם אחד? מאיפה הביא? רבותיי, אין לכם מושג מה יש פה, אין לכם מושג. כל אחד 1966, 1901, 1890, מה זה, מאיפה בא? מאיפה נתחיל? אני כבר 4 דקות, רבותיי, אני מוכרח לסיים, למה אני לא יכול להראות לכם את כל הדגמים. אני חושב, באנו בשביל התערוכה הזאת, אני חושב.
מה אני אספר לכם? תראו מה זה. אתם לא מאמינים, אני אגיד לכם מאות מכוניות אנטיקות, זה עוד כלום. את ההמשך תבואו תראו לבד.